כמה דברים שאנשים צריכים לדעת על איתור אנשים. ראשית, מה זה איתור אנשים? מאוד פשוט. כשמישהו שהכרתם נעלם, לא עונה, לא זמין, מנותק, דפקתם לו בדלת וכאילו בלעה אותו האדמה, או שאולי אפילו לא ידעתם מעולם היכן הוא גר, איתור אנשים זה הפתרון שלכם להגיע אליו. לאיזה מצבים זה מתאים? לכל מצב למען האמת שבו אתם זקוקים לאתר אדם. זה לא משנה אם זה סוחר שברח, מישהו שעשה איתכם עסקים ונעלם, קרוב משפחה שנעדר או ברח מהבית, חיפוש נעדר לצורך השלמת חקירה ועוד. כל אלו מצבים שבהם איתור אנשים יכול להיות מועיל ביותר. כמה איתור אנשים עולה? מחירו של איתור אנשים עולה פחות ממה שהייתם חושבים. אמנם כל חקירה היא שונה וקשה לדעת מה עלול להתפתח בחקירה, אבל לרוב איתור אנשים ללא מעקב נוסף מסתכם בעלויות של מאות שקלים בלבד. האם זה יכול לסכן אותי? האם יש פה משהו לא חוקי? לא. חוקר פרטי תקני הוא בעל רישיון בבית המשפט לניהול משרד חקירות. כל הפעולות חוקיות לגמרי ואף יוכלו לעזור לכם במקרה שתצטרכו להביא את הנתונים שנמצאו לבית המשפט. כל מהלך החקירה מתבצע בדיסקרטיות מלאה. רוצים לשמוע עוד? לקבל ייעוץ ללא עלות? השאירו פרטים או התקשרו עכשיו.